לתחפושות לרגע האחרון לפורים. פורים ממש מעבר לפינה, אז אם אין לכם זמן לקנות תחפושת, הסרטון הזה הוא בדיוק בשבילכם. אז בואו נתחיל, ואני מקווה שתהנו. אז התחפושת הראשונה היא בלרינה. מה שצריך זה בגד גוף, חצאית טול, טופ תחרה ונעלי בובה. אפשר לשדרג את זה גם אם מוסיפים סרטים לנעלי בובה. אז אנחנו נתחיל בשלב הראשון. ניקח ספוג דונאטס לקוקו עגבנייה. נעשה קורק גבוה ונכניס את הספוג לתוך הקורקו. אחר כך נפזר באחידות את כל השיער מסביב לספוג ונתחיל ללפף את השיער מסביב לספוג עד שכל השיער נכנס לבפנים. אחר כך, כדי שהשיער יישאר במקום, נחזק את התסרוקת עם סיכות סבתא. להשלמת המראה הרך של הבלרינה, נשים גלוס שקוף או ורוד בהיר על השפתיים. והנה התקבלה תחפושת מקסימה של בלרינה בלי הרבה מאמץ. התחפושת הבאה זה מרי פופינס. מה שצריך זו חולצה מכופתרת לבנה, חצאית שחורה או מיני או מידי בגזרת A, נעלי אוקספורד שחורות או כל נעליים שמזכירות קצת וינטג' וכמובן מטריה. אפשר להוסיף גם כובע. וזהו, אפשר לעשות קוקו כמו של הבלרינה או כל תסרוקת אסופה אחרת. כדי לשדרג עוד יותר, אפשר להוסיף פפיון אדום או פרח בשיער. עוד תחפושת ממש קלה זה עלי יווניה. מה שצריך זו סמלה לבנה, רצוי סמלת מקסי, חגורה מזהב, נעליים נוצצות וצמיד זהב כלשהו, רצוי צמיד גדול שאפשר לשים על הזרוע. נתחיל בלהניח את הקשת על הראש כשאנחנו משאירים את קצוות השיער מקדימה חופשיים. ניקח קצה אחד ונעשה ממנו צמה, ככה שתלך עד למאחורי הקשת. בצד השני בחרתי לגלגל את השיער, אבל אפשר או לעשות צמה או לגלגל את השיער משני הצדדים. לסיום, שמתי שפתון מטלי מוזב על השפתיים. טיפ נוסף לשדרוג התחפושת זה להניח על כל הגוף והפנים או שימר מוזב או אבקה נוצצת. התחפושת האחרונה זה הארנב הלבן מהסרט של אליסה בארץ הפלאות. מה שצריך זה בלייזר צבעוני, רצוי בגווני אדום וורוד, שמלה לבנה,
סניקרס, אחרי הכל הארנב הלבן רץ הרבה, פפיון לצוואר, אני השתמשתי בפפיון שהיה לי לשיער, וכמובן הרבה שעונים. ככל שיש יותר שעונים, יותר טוב. לסיום, מרחתי שפתון אדום ושמתי קשת מאוזניים. את הקשת הזאת הכנתי מנייר, אבל כמובן שהרבה יותר קל לקנות בחנות. מקווה שנהנתם מהרעיונות הקלים לתחפושות ברגע האחרון. שיהיה לכולן חג פורים שמח, ונתראה בסרטון הבא.